אנחנו עומדים פה דף למחד, מסוף למזיין, למדנו ככה, שיש מחלוקת מעשר שני למי הוא שייך, אם זה ממון גבוה או ממון עליון, אם זה נקרא שיש לאדם דין בעל הבית הזה או לא. אמיר אומר לו, זה דין של ממון גבוה, ממילא לא יכולים לקיים בו, אין בו דין חלה כי כתוב הריסותיכם. ולכן הוא אומר גם מצור, זה הסברנו. שלכתחילה אדם מוזמן את לאכול אצל השני בליל הסדר, במצור של בעל הבית, זה נהיה שלא בזמן האכילה, אבל יש כאלה שמאדרים להקנות את זה עוד קודם. גם אתרוג, של מסר שני, אם לא יבדל את המסר שני, לפי אמיר לא יכול לצאת לחובתו, אפילו יש בירושלים שיכול לאכול את זה, אפילו בזמן שאפשר יהיה לאכול את זה. היום ודאי אי אפשר, כי זה... אין לנו את, את האפשרות לאכול בירושלים. בית המקדש הרב. אני חושב שגם בימינו, גם ברבנן בימינו, מעשר שני זה לא ראוי. מעשר שני עכשיו זה לא למעשה, נכון? זה כן למעשה, אבל אנחנו לא אוכלים אותו, אנחנו רק פודים אותו. מעשר שני הוא קדוש, אנחנו חייבים להפריש אותו, והוא גם קדוש. כן, אנחנו עושים קניון. אבל כדי לאכול אותו, אנחנו חייבים להוריד את הקדושה על ידי פדיון. מה את כתבי רב פאפא? מי שלמה יישא, שמה שאמרנו שפטור מנחלה, יכתיב הריסותיכם משלכם. את רוג נמי יכתיב ולקחתם לכם, לכם משלכם יהיה. אלא מצא, למה אתה מצא להיות שלא מכתיב מצאתכם? אין שם מיעוט לומר שצריך להיות המצא של בעל הבית. אמר רב ובית המרבים הבא שלמיה, עתי הלחם לחם. עומדים בזרה שלה. כמו שחלה צריך להיות הריסותיכם, גם מצא, כמו שכתוב לחם עוני, כתיב אך הלחם עוני, וכתיב אתה והיה ואוכלכם מלחם הארץ, מה לנעל משלכם, אף כאן משלכם. לאים ומסייל, לכאורה רוצים להביא ראיה, שהוא צודק, שאי אפשר לצאת ידי חובה במצאת מסר שני. כתוב כך, נעים ומסיילה, עיסה של מסר שני פטורה מנחלה דבר מייך אחר ורוחבים. נעים ומסיילה, מה זה נעים ומסיילה? זה לא מסייע, זה בדיוק מה שהוא אומר. מה כאן הסיוע? איפה אתה אומר? כאן סיוע זה יותר מסיוע, זה מה שהוא אמר, זה מפורש. למה אתה אומר נעים ומסיילה? אתה אומר, אולי יש כאן סיוע, נעים ומסיילה, לכאורה יש כאן סיוע. מה זה לכאורה יש כאן סיוע? זה ממש מילה במילה מה שהוא אומר. היינו אח? ואתה אומר אחי כמה, לימה? מי זה פליגי? בישאה, מנחלה מפליגי. כמובן שאנחנו רואים שבישאה יש מחלוקת. מסתבר גם כן שבמצות יש גם כן. וזה מה שאני אומר לי ממסיילה. מי זה פליגי? בישאה, מנחלה מפליגי, יודעים לשני אותם לכתיב הריסותיך ומריסותיך ופריזים לה. שם כתוב פעמיים, אבל ככה אצל מצות לא. בגלל שכתוב פעמיים הריסותיך, יש כאן מיוק מיוחד. אבל באתרוג, גם אתרוג, זאת אומרת, רוצה להגיד ככה, כמו שבחלה, כדאי שכתוב הריסותיכם, אנחנו אומרים שלכם ולא של מסר שני, אז גם כן באתרוג שכתוב לכם. מרשי, זה עדיין לא ברור. למה? מרשי, טרייזינם. אחי כאמר, לימי מסיילה, על הקומית הדרבסי, למה? לכל הדברים של רבסי, מה רבסי הוסיף את רוב, במשנה כתוב רק חלה. טריזין, אבל אתה מנחם נויות השאול בגזול, אבל את רוב של מסר שני, היידי התייעם ללאכילה, נפיק בי אפילו לרבני. אולי. לכן אומר זרק להם ומסיילה, מזה שאני רואה שחלה, רמיר פותר, אז גם אני לומד שלפי רמיר, אבל זה לא ברור. פה יש אולי מיעוט מיוחד. לכן אני רק די מהמסיילי. די. ביי רב שום ונקיש. ביי שום ונקיש. מה הוא? שיצא אדם מחובתו בחלה של מעשר שני בירושלים. כהן שיש לו חלה
הוא אפל בצק ממעשר שני, עכשיו יש בזה שתי גדושות, יש בזה גם חלה וגם מעשר שני. חלה לבד מותר לצאת, מעשר שני לבד מותר לצאת עלי בדרבי יהודה. עלי בדרבי יוסי גלי לא תיבא אלא רשת בחולים לנפיק וחלתו מבעיה. כי תיבא אלא חלית דרבקיבה, יכולים לנפיק מעשר שני שהוא לא נהיה חלה, יכול לצאת לחובתו. למה? די מיתמו יש להם יותר במשאבות. אם יתאמו אותו, יש לו יותר במשאבות. אבל חלה, די מיתם אלת יותר במשאבות, לשפה זה לא נפיק. תודה. עוד דין מאמרין אנרואי, בגין לא קרה השם יתמאת יותר במשאבות, לא פגשת לנו נפיק. אז מה אנחנו רוצים פה להגיד? כאן קרה במקרה שני דברים קרו ביחד. חלה ומעשר שני. כל אחד בפני עצמו מותר לצאת בידי חובתו. זו השאלה של הגמרא כאן הייתה, למה הגמרא אומרת, כשאתה מחבר ביחד, אז יש לי בעיה. למה? אם זה לבד, מעשר שני נטמע, אי אפשר לאכול אותו, אני יכול לבדות אותו. אז זה נחל בכל משאבות. אבל יוסי הגלילי סובר שצריך להיות דבר ראוי לאכול אותו בכל מקום ובמקום. מעשר שני אפשר לאכול אותו בכל מקום. על ירושלים. וגם יוסי הגלילי אומר בגלל שזה לא נחל בענינות. כאילו סובר שאם זה יתאמה אפשר לדעות אותו, זה יכול להיות, כן יכול להיות בעניינות, אפילו בעניינות. אמרנו ככה, יש שני חסרונות. דבר שצריך להיות נחל בכל משאבות לפי רב עקיבא, וגם צריך להיות לפי רבי יוסי הגלילי נאכל בעניינות. עכשיו השאלה ככה, עוד אני חוזר עוד פעם על הגמרא. סיכמנו כאן, מעשר שני, יש לנו מחלוקת אם אפשר לצאת בו. לפי רבי יוסי הגלילי, בגלל שלא נאכל בעוני, לא יוצא בידי חובתו. רב עקיבא אומר שכן כן יוצא בידי חובתו. למה? בגלל שאף על פי שרב עקיבא סובר שמעשר שני חייב להיות מעשר שני שנאכל בכל מקום, לכן ביקורים לא יצא בידי חובתו, הוא לא נאכל בכל המשאבות, אבל מעשר שני אפשר לדעות אותו, אם הוא נתנה. ביקורים אפילו נטמעו, אי אפשר לדעות אותם. אז הגמרא שואלת ככה, באי רב שמעון בן לקיש, מהו שיצא אדם ידי חובתו בחלה של מעשר שני בירושלים? הוא אוכל את זה בגלל שהוא כהן, מותר לו לאכול. מותר לו לאכול את המעשר שני בגלל שזה בירושלים. אז כאן, מצד היתר אכילה יש לו, היתר אכילה מוחלט. אבל יש כאן שאלה. מה השאלה? אני בדרבי יוסי הגלילי לא תיבא אלך, אשתה בחולי מנפי, בגלל שצריך להיות לחיים שנאכל בעוני, ומצא שמצאת עוני. אם היא לא נאכלת בעוני, היא לא מצאת עוני, כמו שלמדנו למעלה, אז לא יוצא ידי חובתו. אז כל שכן, אם נוסף כאן עוד חסרון, שזה גם חלה, מבעיה, אין ספק שלא יוצא ידי חובתו. כי תיבא אלך, מה כן הספק? אני בן רב עקיבא, למה? בחולין הכוונה מעשר שני שאיננו חלה, רק מעשר שני לבדו, הוא סובר שנפיק. מדוע?
אם את מאיתם או שאם מתמה יש להם יותר במשובות, יכול לאכול את זה בכל מקום. אף על פי שעכשיו לא יכול לאכול אותו בכל מקום כי הוא קדוש בקדושת מעשר שני. אבל אם מאיתמה אני אפדה אותו, ואז תראה את הקדושה, אז את המצה הזאת אני יכול לאכול אותו בכל המשובות. עכשיו, אבל חלה, אם זה חלה, יש לזה גם דין חלה, די מטעם שמעשר שני שחל עליו דין חלה, ואם נגע בטומאה, הוא נהיה טמא, פה אין, אי אפשר כבר לאכול אותו בכל המושבות. אי אפשר לאכול אותו, ולשרפה אז לא. אולי לא יוצא ידי חובה. עוד אם, אני מסתכל על כל פרט ופרט בפני עצמו, מה שפה באופן טכני אני לא יכול לבדות אותו, זה לא חשוב, צריך להיות סוג כזה שאי אפשר לאכול בכל משובות. מעשר שני זה סוג שאפשר לאכול אותו בכל משובות, חלה זה סוג שאפשר לאכול אותו בכל משובות, רק פה, בגלל שקורה שני הדברים ביחד, לא יוכלו לאכול אותו בכל המושבות, אז כאילו לא מסתכלים על זה שזה יתחבר ביחד, אלא מסתכלים על כל אחד ואחד, וכל אחד במהות שלו זה ניתן לאכול אותו. בתור מצב. כי כדאמרי, הוודאי גם זה לא יסבק לך, הוודאי אומר נוראים כי כל אחד ואחד בפני עצמו ראוי, אז מה שכאן התחבר ביחד וזה נהיה בעיה שאי אפשר, זה לא. כי בן אדם יפדה אין מס, עכשיו, כי תיבא אל החלה לקוח בכסף מעשר שני. יש הבדל בין מעשר שני, בין לקוח במעשר שני. אנחנו מה עושים היום? לוקחים את המעשר שני, פודים אותו. ומה? לוקחים את המטבע, שוחקים אותה, או זורקים אותה בים המלח. היום אמר, מה עשו בזמן בית המקדש, שהיה, מה היו עושים? ופודים, אם זה היה רחוק, או שהם עם זה לירושלים, היו אוכלים את זה שם, או היו פודים את זה בשוויו שלו, ואת הכסף היו לירושלים. מה היו עושים לירושלים עם הכסף? קונים אוכל. זה עובר בשם מהכסף, עובר אל האוכל. עכשיו, מה קרה? קנית אוכל ונקמה. האם זה אפשר לבדות את זה? זה נקרא לקוח בכסף מעשר שני. יש מחלוקת תמיד וחכמים. חכמים אומרים, כמו שאתה במעשר ראשון, את המעשר השני בפעם הראשונה, הראשון שבו אתה יכול לבדות, ככה גם אם קנית בלקוח אתה יכול לבדות. רבי יהודה אומר לו, רק פעם אחת אפשר לבדות. את המעשר עצמו המקורי אפשר לבדות ולהביא את הגדול לירושלים. אבל אם קנית בכסף הזה אוכל, האוכל הזה נטמע, עכשיו אתה לא יכול לאכול את זה. צריך לדבור אותו, אתה לא יכול לעשות את זה כלום. מה שאי אפשר לבדות אותו. מה לפי רבי יהודה אפשר לבדות רק במעשר הראשון, שהוא המעשר המקורי ולא לקוח מכסף מעשר. אז השאלה הייתה ככה. עלה לקוחה מכסף מעשר שני. עלית ברבנן זה לא מפריע לי, אם אני אמרו יפדה, היינו מעשר, זה אותו דבר כמו מעשר שאמרנו קודם, שמסתכלים על המהות ואפשר לעצב בזה את החובה, למרות שעכשיו באופן טכני אי אפשר, בגלל שזה גם חלה, זה לא משנה. כי הייתי בא אליך, אני בדרב יהודה, ואמר לי קבר, ניתן הלקוח בכסף מעשר שני שנטמע, אנחנו פוסקים שאפשר לבדות אותו, יפדה. רבי יהודה אמר לא, אי אפשר לבדות אותו, על מי להיקבר. מי אמין, אוי לי לא לקוח אבי, אוי לי לא קרא השם, יש לי יותר בשבוע. אין אף יקבע, שתנה מלך וגודים אחד, אוי למה יתראה למה, אמרה לו מסתר בו השם מעשר אחד. השאלה היא בגלל שפה, זה יותר חמור. למען אמרנו, אם אולי היה קורא לזה שם,
חלה, לא היה כל איזה שם חלה, ויהיה נתמה אפשר יהיה לתאר במשובות. יכול לצאת דרך חובה, גם פה, אילו לא היה... עושה איזה חלה, אבל פה אני צריך גם כן עוד איר, עוד איר. אילו זה היה מעשר ראשון עצמו, ולא רק נפנה בכסף, מעשר. אז אולי פה לא אומרים כבר כל כך הרבה אילו ואילו. אמר לו, אין הבדל. הרב מסתר בשם מעשר אחד הוא, זה כמו שיוצא במעשר עצמו, שהפריש אותו לחלה, ככה גם פה במקרה שלנו יוצא, כל פי שזה לקור בכסף מעשר, והפריש אותו לחלה, יוצא בו ידעו אותה לכסף. פה למדנו רק דינים של מצה, מעשר שני, היום בעוונותינו זה לא נוגע למעשר בכלל. היום אנחנו יכולים לאכול מעשר שני, רק תודים אותו, מעבירים את הגושה לכסף. אז השאלה הזאת היא לא נוגעת לנו היום לשום עניין מעשי. אולי עם דבר אחד כן מעשי, אבל זה לא נוגע לך דווקא למצה. אנחנו הרי לא פוסקים כרב יהודה. אם היית פוסק כרב יהודה, הייתי אומר שיש לזה השלכות. אם קנית, עדית על מעשר שני, מקומות כסף על פירות, יש איתה בראשונים, מגנים שאפשר לקנות מעשר על פירות אחרים. אז אם זה אפשר לקנות, אבל זה לא נוגע לנו, אנחנו לא פוסקים ככה לאחר, נעזור את זה. אנחנו לא פוסקים כך. אנחנו פוסקים שגם מעשר שני שהוא קנוי בכסף מעשר שני, הוא לא מנהל. הוא רק קנוי בכסף מעשר שני, והגושה מהכסף עברה אליו, גם אפשר לבדות וזה נחמד. אבל זה מה שאמרנו, שבירושלים אי אפשר לבדות מעשר שני בעיר עתיקה. צריך קודם לטמא את זה, כדי שזה יטמא ואז אפשר יהיה לבדות אותה. אז אפשר לבדות. עכשיו, טוב. חלת עוד דבר כי כמצות, עשה לעצמו לא יוצא ידי חובתו. למה? כי זה לא נקרא משומר למצה. צריך לשמור את המצה, מצה צריכה להיות שמורה לשם מצה של פסח, ולא לשם מצה של קורבן. גם זה אין לנו היום, גם זה לא נוגע לנו. חלת עוד דבר כי כן נזיר. אם הוא עשה את זה לשוק, אנחנו אומרים שהוא חושב גם על עצמו. אם לא יהיה קונה, נמכור את זה בתור מצות לפסח. זה מצה טובה, אז נמכור את זה לפסח. אבל אם עשה את זה לעצמו, אז הוא יודע שהוא לא מתכונן לעשות מזה מצות. אז כאילו הוא לא שמר את זה למצות בכלל. בהחלט, אם אדם יעשה תנאי לעצמו, יגיד, אם אני יחליט לאכול את זה בפסח בתור מצה מצווה, זה גם טוב, כמו שמחר זה לשוק, שאנחנו אומרים שהוא חושב שאם לא יהיה לו קונה לקודשים, הוא ישתמש בזה בעצמו, אז אם הוא יכניס את זה, את התנאי בעצמו, זה בסדר. חלת תודה אבל כי כן נזיר. אם עשה את זה לעצמו ולא לשם מצה, אז לא יוצא בזה ידי מצה או מצווה. מנען המילה, איפה אני יודע שדבר כזה, הרי זה מצה במציאות. למה זה לא יהיה טוב? הרי זה במציאות לא חמץ, וגם עשה את זה לשם מצה. אמר רבא, אמר קרא, ושמרתם את המצות. מצה משתמרת לשם מצה, כוונה לשם מצה לאכול אותה לפסח בתור קיום מצוות מצה. יצתה זו שמשתמרת לשם מצה, אין שום זבע. יוסף אמר במקום אחר, אנחנו מצמצם שזה לא ראוי. למה? אמר קרא, שבעת ימים מצות תוך חיינו. מצה נאכלת לשבעת ימים, אפשר כל יום לאכול אותה. אבל קודשים, אי אפשר. קודשים נאכל רק יום ולילה, או... יצתה זו שאינה נאכלת לשבעת ימים אלא ליום ולילה. קורבן תודה,
של בן נזיר זה, זה רק ליום ולילה נחלים. אז לכן, לומד, שניהם אומרים אותו דבר. זה לומד מפסוק אחד, נשמרתם את המצות, שצריך להיות מצה משתמרת לשם מצוות מצה ולא לשם קודשים. אני אומר שזה כיוון שצריך לעשות איזה מצה, צריכה להיות מצה ראויה לכל אותה כל השבוע. ופה הוא עשה את זה רק, זה קצת חידוש כאן, כי כאן המצה עצמה ראויה לאכילה, הרי בסוף לא, לא התחדשה. אומר רשי, אני קורא רשי, שמרתם את המצות, אביד לשמירה לשם מצה, הכוונה ככה, כל השימור שאתה משמרה שלא תחמיץ, התכוון לשם מצה של מצווה, אבל פה אתה מתכוון לשם משהו אחר, זה לא ראוי לאכילת המצה של פסח. יצא זו דלה לשם מצה של מצוות פסח אבידה, לשם מצה של זבח. זה פסוק אחד, זה מקור אחד. השני אומר, בגלל שצריך להיות מצה נאכלת לשבעת הימים. מה זה? יצא זו, כמובן תודה, אם היה מתקדש בגוון תודה, היה נאכל רק יום ולילה. זכרה, מה זה נוגע לי כאלה משהו חשב? הרי זה עדיין נאכל בפועל. זה מה שרשי רוצה כאן להסביר. הרי במציאות זה נאכל בפועל, כי לא התגדש. הוא אמנם עשה איזה שמירה רק ליום אחד. קורבן שנאכל יום אחד, אבל במציאות זה נאכל כל השבוע, כי זה לא התקדש. אדם הכין את זה ולא התקדש, אז זה נשאר חולים. נשאר חולים. בכל זאת, בא רש"י מסביר, בוא נראה. שאינה נאכלת בשבעה. למה? דלאחר יום ולילה ונותר. אם זה מתקדש ועבר עליו לילה, אז זה נותר אסור לאכול אותו. ודכתיב, ובשר זבח תודת שלמה ויום קורבנו יאכל. ואיכה? זה לא נשחט עליהם בזבח, פה לא נשחט על זבח, שואל רש"י. הרי זה כן נאכל בפועל, מה אכפת לי שקודם היה עומד להיות קורבן, אבל הוא לא נהיה קורבן בסוף. ואם הוא לא היה נהיה קורבן בסוף, הוא כן ראוי להכילה כל השבעה, אז למה זה לא טוב? ואיך זה לא נשחט עליהם הזבח, אף אגב עכשיו יש לה יותר לשבעה, רש"י, מה החסרון? מי הוא? כי עבדה, כשהוא עשה את המצה הזאת, והוא חשב לשם מצוות המצה, מה הוא חשב? לאו לשם מצה ראויה למצווה של פסח התכוון. למה? דכי עבדה, דת אלי פסול ביום ולילה עבדה. כשהוא עשה אותו, אז הכין אותו לקורבן כזה שנפסל ביום ולילה. ואיתה לרב יוסף בדרשה, דרבה דבאי נשימו לשם מצווה. או כסמיר, או באפליק. מה המחלוקת ביניהם? דינא מקמן יש לי מישהו מצוות מצה, מצוות מצה של מצווה, למי פג במישהו, אתה יודע מישהו מישהו מצה, לא נביא. למי יש מישהו מצה כל שבעה. אומר, צריך להיות רק לשם מצות מצווה, ופה שיש שני כוונות, לא, לא יצא. תניא כבתי דרבא, מה אמר רבא? שמרתם את המצות. מצה משתמרת לשם פסח. אתה אומר, תניא כבתי דרבא. אני כותב רבי יוסף, שרבי יוסף אומר שלומדים את זה משבעת ימים תאכל מצות, צריך להיות שימור למצה כזאת שיכולה לאכול כל שבעת ימים. תניא כבתי דרבא, יכול להיות זה דרך אותו בחלות תודה, או כי כן נזיר. זה קדוש, וזה לא, לא חמץ. ויכוון את זה גם לשם, לשם, יכוון את זה גם לשם מצה. לא זה, וכעת זה קדוש, וכעת זה לא שלו. יכול לצאת אדם באותו בחלות לדעת.
חוקי כנזיר, תלמוד אמר שמרתם את המצור, מצא משתמר את השם וסגרה יצא בשם השם ומצא לשם כזה. צריך להיות שמירה מבין את השם כי היא מצוות מצא. כאן נשמרה בשביל חוקים במצוות תודה, זה לא טוב. תן לי כותר יוסף, בכל יצא אדם ברוכותו, בכללו תודה, כי כן נזיר את הפסח בכל נכון, הוא נמצא בירושלים, בכללו תודה, כי כן נזיר, תמוד אמר, שבעה ימים מצות אוכל, מצא נאכל את השבעת ימים, יצא זו שנאכל את הדברים אחד. היה כתוב מפורש, מה כתוב? אבל לא כתוב, שנשמרה לזה, כאן כתוב וואי, קצת בעיה. תניא כתב רבי יוסף, איפה זה תניא כתב רבי יוסף? הרי שם מדברים שזה היה שמור לזה, אבל אפשר לאכול אותו כל השבוע. פה אני לא הבנתי את זה טוב. כתוב בגמרא, מה כתוב פה? תניא כתב רבי יוסף. מה אמר רבא, מה עוצר מצא משתמרת לשם מצאת מצווה, יש לזה ראיה. כתוב מפורש, מצא משתמרת לשם מצווה, יכול לשם משתמרת לצאה לשם מצווה. תן לקראת את רבי יוסף, מה רבי יוסף אומר? בגלל שזה משתמר למצא של שבעה ימים. זאת אומרת, לא משתמר למצא שאי אפשר לאכול אותה שבעה ימים. שמשתמרת למצא שאי אפשר לאכול אותה שבעה ימים, זה לא טוב. תן לי כבטר רבי יוסף, זה לא מפורש. יכול יצא אדם ירוחותו וחלת תודה ברכי כן נזיר, תמוד אמר שבת ימים מצאת אוכל ומצא נחל את השבעים בזה של אחד לנדה דיון. שאת הגמרא נטיפוק למנחם עוני, שכמו שמסייג לי דורש, שרק מצא כזאת שאפשר לאכול אותה גם כן בעוני, מי שנאכל בענינות, יצא זה שנאכל בענינות, אלא בשמחה. ואתה אומר, בזה לא מחלק, עליו יוסף בי, הוא סובר כרב עקיבא. ואמר, אני, אמנם קוראים עוני, אבל אני קטין. זאת אומרת, ולא, לא, לא מפריע לי שזה, את העניין הזה שאי אפשר לאכול אותו בענינות. זה לא תרשמוני, אלא בלשון הנידות, אלא אני... אי אפשר לאכול לחם עוני? מה? מה אי אפשר לאכול למטה? מה? את הקמח שעושים בשביל הקורבן. רגיגי מצות. עשו איזה מצות בשביל הקורבן. אז הוא אומר, בגלל שזה לא נכה לשבעה, צריך להיות מצות. לא שרק מותר לאכול אותם בליל הסדר, אלא מצות שאפשר לאכול אותם בליל השבוע. ככה צריך להיות מצב כזה. ואיפה למד את זה? כתוב שם, כתוב, איך כתוב? יכול לייצא אדם לאכול אותו בחלות, תודה. שהגיע נזיר. עוד אמר, שבעים ומצאות אחרים, מצא נחל את שבעה ימים לילה. יצא זו שנחל את השבעה ליום ולילה. שאת הגמרא, למה אתה אומר בגלל שזה לא נחל יום ולילה? תגיד פשוט, תגיד להם, היא הסיבה אחרת. כמו שרבי יוסף לוי אומר. כתוב, מצא... שבעת ימים מצות אוכלו, מצא נאכל את השבעת ימים, זו שינה נאכל את השבעה ליום ולילה. תיבוק למי ילך עמוני, מי שנאכל בענינות, יצא זה שלא נאכל בענינות, אלא בשמחה. הגמרא סבא לקרב עקיבא, אמר אני כתיב, לא קוראים את זה עוני כמו שבשבת כזאת התורה, אלא אנו קוראים את זה כאילו המילים כתובות בלי תוספת, אז אני רואה. סוף יורגל אמר, אני כתיב, סוף שכתוב המילה, אני.
לא צריך להיות שיר של מילה, אמנם הוא מרגיש עכשיו את זה. אמר הנקטי, וטיפ גדל מצא שירה. אמר שואלת, למה זה דיפה על לחם עוני? הרי למדנו שלחם עוני צריך להיות עני, קמח ומים. טיפ, למה אתה צריך לפסול את זה בגלל שלא נאכל כל שבעה ימים? הרי יש בזה שמן. טיפ גדל מצא שירה. אמר שמואל בא בצחוק, רביעיתי מתחלקתי לכמה חלות. יש כאן תערובת קטנה, כתוב כמו שמצא עשירה צריך להיות ניכר כמו עוגה. זה לא עוגה, זה רק מצא עשירה. ודנן נחלות בכל משבות. אמר שלגי, זאת אומרת, חלות תודה, כי גן הזה נחלים בלב גיבון. כיוון שנחלים בלב גיבון, זה נחל נקרא שאפשר לאכול אותו בשאר משבות. בואו נראה מה היה לנו כאן מגבלה, איזה מצא אי אפשר לקיים בליל הסדר. אחד אומר, עוני צריך להיות. כתוב עם בב, אז קוראים לזה עוני, אף פה שזה עין וזה א', צריך להיות ראוי לאכול אותו בעדינות. במסר שני אפשר לאכול בעדינות. סיבה שנייה שמסר שני יכול להיות לא טוב, צריך לאכול אותו רק בירושלים. אנחנו רואים שמצה צריכה לאחל בכל המשך. סיבה שלישית, קורבן נזיר, וכגן נזיר צריך לאכול אותו ביום הלילה. אני אכל לכל שבע. אכל לו תודה, וכגן נזיר. קורבנות, קורבנות אוכלים יום הלילה. לא נכה לשאלה. חיסרון נוסף, צריך להיות בכל, ראוי לאכול בכל המשאות. יש כזה, יש מסכימים לדבר אחד, חולקים לדבר אחר, יש מסכימים לדבר אחר, מסכימים לדבר אחר. אין לנו כאן ארבע מגבלות, עוד פעם נחזור על המגבלות. רבי יוסי גליץ סובר שצריך להיות ראוי לאכול אותו בעניינות, כי הוא קורא את המילה עוני. הרקי מסבר שצריך להיות עני כתוב, זה לא מצא עשירה. מצא עשירה לא, אבל כתוב פה חידוש. שאם זה כמות קטנה, רביעית שמתחלקת לכמה חלות, אז כנראה, כיוון שלא משאיר טעם, זה לא נקרא מצא עשירה. אתה לא מבין, אם יש טעם, אז כולה עשירה, אז לא עניה. אני מוכרח לפרש, כיוון שזו כמות קטנה ומתחלקת בהרבה חלות, לא מרגישים את הטעם של השם. עכשיו יש עוד חסרון, צריך להיות נאכל בכל המשמעות, צריך לאכול, בוא נראה עוד הפעם. צריך להיות לחם עני, צריך להיות לחם שאפשר לאכול אותו, יש מי שאומר שאני צריך להיות מסר, כזה שאפשר לאכול אותו גם בעבינות עני. אז אם זה לא ככה, זה צריך להיות שלכם. לכן מסר שני, ממסר שני לפי רב מאיר, זה לא יצא ידי חובה. צריך גם כן להיות נאכל לשבעה ימים. פה זה לא נאכל לשבעה ימים, גם נאכל בכל המשאבות, אבל לא רק בירושלים. אז יש לנו חמש צמצומים בהמצות. לא כל מצה שהיא צריך, בוא נראה לפעם. יש שישה, זה שישה דולר, חמישה זה שישה. בוא נראה. צריך להיות מצא לשם שמיים, לשם מצא. לשם מצא. אם לא היה נשמע, לא. לכן אני אמרנו למלאים קוטים. אם הם לא עושים נשמע, יהיה אסור לצאת בזה בחובה. אפילו אני מסתכל ורואה שהוא עושה את זה בסדר, אבל ככה בחשש חמץ. אם הקוטים לא עושים לשם מצווה, אז זה בסדר. צריך להיות מצא שהכין אותה לשם מצא שיכול אותה בליל הסדר. מה שאנחנו אומרים צועקים לשם מצא מצווה,
לא צריך לפרט לשם מסעת מצווה של ליל הסדר. למה אני לא מפרט? כי כולם מבינים שהכוונה, אני אומר את זה לפני פסח, אז כולם מבינים. אחורה הייתי רוצה להגיד שכשצועקים שם, אתה היית מגפיית מצות. לא. אלעזר היה שם. אלעזר, אתה זוכר מה הם צועקים? השם מצעת מצווה, השם מצעת מצווה. אה, בגן עשיתי קמח של המקצות. צריך גם להגיד. כל שאני עושה, שמצא... משהו תעשה. השם מצעת מצווה. משהו שאני עושה... כי בימינו אין מצעת מצווה אחרת, רק בליל הסדר, אז כאילו אמרתי... ככה כתוב. אם אתה מתחיל... את העבודה, עבודה, צריך לעשות משהו. צריך לברך משהו. לא, להגיד, לא לברך, זה לא בחר, זה... כן, זה... לשם מצעת מצווה. כן, הכל שאני עושה... אני לא יודע אם בזמן בית המקדש היה צריך להגיד לשם מצעת מצווה של פסח. ושהיו הרבה מצות מצווה, היה של פגישת תלך בתודה וערכי כאב נזיר. כל השנה, נכון? כל השנה. אני חושב ששם היה צריך להגיד לשם מצת מצווה של פסח. נצאתי מחובת ליל הסדר. בימינו כנראה לא צריך, בגלל שבימינו אין מצת מצווה אחרת. כולם מבינים שהכוונה מצת מצווה של ליל הסדר. אז לכן מספיק מה שאומרים לשם מצת מצווה. השם מצאת מצווה, לא, השיר, לא מצא שירה, צריך להיות לכם אני, לא נאחלת רק ליום אחד, אלא נאחלת לכל השיבה של פסח, לא נאחלת רק בירושלים, אפשר לאכול את האוכל מקום, גם צריך להיות שלו, שלכם, לכן מסור שאני נקרא מיר, לא יוצא ידי חובה, כי זה לא שלו. אבל פשוט זה בירושלים, בזמן שבית המקדש היה שמותר לאכול, אבל זה לא עומד להיות שלו. זה מס, זה מאוד גבוה. אימו עוד קצת ל... אז פה למדנו שמצא, שיש בה קצת שמן, זה לא חסרון של מצא עשירה. הטיפ בגדד אינם נחלם בכל משאבות, ממש לא כי זאת אומרת, לא תודה, כי אני זה נחלים מן הגבון, זאת אומרת, זה לא דחו בירושלים. נקרא את הרש"י, זאת אומרת, נתן נפקא מכל משותיכם, הוא לא לומד את הפסוק מכאן, בגלל החסרון של כל המושבות. מכאן שכסבה חלות תודה וכנזיר נחלות בין הבגבון, שזה לא רק היה כדי בירושלים, אלא גם היה אפשר להקריב אותו בנוע בגבעות. זה לא קרה משימון, דמר פרק כמה דם גילה. ושימון זאת אומרת, זה לא קרה בנוע בגבעות. היה לנו ככה, היה משכן במדבר, היה משכן שילו, הגלגל ושילו, אחרי שנחרב הפלישתים החריבו את משכן שילו, היה במה בינו וגבעון, היו במות ציבור, אחר כך היה בית המקדש. ובמות הציבור, כשבינו וגבעון, יש מחלוקת, מה קרה? איזה קורבנות אפשר להקריב? אם כל הקורבנות יש מגבלות. רב שמעון אומר בפרק כמה דמגילה, זה לא קרה בנו וגבעון, רק פסחים וחובות הקבוע להם זמן. אבל חובות שאין להם זמן קבוע, לא. כמו קורבן תודה או נזיר, זה לא דבר שתלוי בזמן, זה תלוי במציאות. ודלא כמאן דאמר בפרק בתרא דזבחין כאן וכאן, במה גדולה דדום וגבעון ובמה קטנה שהיה עושה ראש גבעון. לא קראו ליחידי לעולם השלמים. לא סובר, לא קראו ליחיד לא יכול היה להקריב רק עולם השלמים. אבל אותם שקראו בנו וגבעון, הצורך להביא ראייה, משמרתם את האכילת, את הנצות, נצות אחרת. זה לא נח כמקום משותכם. למה?
יש להם יותר בכל המצבות, כי אפשר היה להוביל אותם בכל מקום, בתוך הזמן של האכילה. כי אין כאן גבולות איפה, ולא בגבול, אין גבולות איפה צריך לאכול. זה לא כמו בירושלים, או בשילו היה כל הרועה. אתנן באו לגנוב בגבול אותו במות, קודשי קודשים לחלים לפני הקדעים וקודשים קלים לעשר השני בכל ערי ישראל. עד שלא הוקם המשכן, היו במות מותרות, והעבודה הייתה בבחורות. זה היה לפני משכן המדבר. היה מותר להקריב את פרמה. מי עושה את העבודה? לא היה עדיין הכהנים, לא התקדשו, לא היה חטא עגל. העבודה הייתה בבחורות. מישהו קם במשכן, העבודה צריכה לעשות בכהנים, וגם אי אפשר להקריב מבחוץ לעשרו במות. עברו את ירדן ועקו בגלגל, עדיין שקיפשו, עדיין שרקו, היו הבמות נותרות, כי זה לא היה עדיין משכן מסודר. בא לשילו אחר שחיפקו בקום משכן, שם נעשו הבמות, וכולו מפורש בקרי ובקבט עוד אזרחים. חבר שלו במדי, שנשבע ארון ברפשתים, אז באו למנו, ולא היה שם משכן אלא בית של הבנים היה. הוא קורא שם מזבח, אני חושב, אבל ארון לא היה שם. כשגזרו את פשתים, ארון עמד בקיעת הערים 20 שנים עד שמלאו דוד. והביאו לציון, לציון עמד. דוד הביא אותו מקיעת הערים לציון, ולציון עמד. עד שבנה שלמה בית המקדש, כדי כתיב ויביאו קונים את ארון בית השם. מזבח נחושת היה בנור, קונים ושאול ושמואל, כדי כתיב ויאמר, אין לחם לאכול אלא אל תחת ידיק עם לחם קודש. כשדוד היה אחוז בונוס, כשהוא ברח משאול, הוא בא אל הכהן בנור בנור, שאל אותו אם יש לו לחם, אמר לו, לא, יש לי רק לחם קודשים. איזה קודשים? שלך לא קודם. אין לחם חול אל תחת ידיק עם לחם קודש, אבו סלום בפני השם. חבז נור על דבר זה שאל גם שאול מפני שנתנו לחם בנור. לדוד, אף עוד שהם לא ידעו שדוד ערך משאול, אבל שאול, אני לא יודע אם זה מרשות או מחשש, חשש בהם שהם ידעו, או שרצה להטיל אימה. אז שם בנוב ודיבון, שנתנו לחם לדוד, באו אליו לגבעון, שם נתן להם מדבר, שם המדבר, אני חושב, עד שבנה שלמה בבית, כאילו, עד שכן נסגור לנו את כל ההיסטוריה, שמתי היה, איפה זה היה, מתי יותר במות, מתי עשו. תניה אמר, ולא אפשרת את הרבה זה אמרו שיצא אדם וחלות אדם כגן הזה, אמר לי, לא שמעתי. לא רוצה לענות מה שלא שמע בעובדתיו. ואתי ושאלתי גם בשבילה, אמר לו, הרי אמרו, חלות אדם כגן ימצאו את פסם לעצמו. אין אדם יוצא לנו כל השביל סדר. כתוב שאפשר להצליח את זה. אם זה יצא, נקרו בשביל. באתי ויצאת את הדברים אחרי הרבה זה... באתי וסיפרתי לו מה שהמשוע אמר, אמר לי בואי תן מהדברים שיעבור למה שמסוים. זה ודאי כמו על החלום שמסוים, זה אמת וכך צריך לדעות, שושל. יש שם הפוך, שושל ביטמי, אני כדאי לו בואי תן. הם הם הדברים שיעבור למה שמסוים, וכך אמר, למה שמסוים, כזה אותם לבית. לא צריך הסבר. למה אתה אומר, תחילו את זה, מה יהיה? ולא לכל מושלת אליי, עשה לשוק, מותר.
הלכה לעצמו אסור, אז למה אותה מה שהחסרתי בו בקולה? שאי אפשר לצאת מלחובת פסח. לנו נשאר רק את יד אחד. בעלות, כמו מה שאמרנו, של 12 שנים, זה מה שצריך להיות. דברים אחרים אנחנו לא צריכים להקפיד. השם מצא פיצוע. ברגע שאני חושב השם מצא פיצוע, זה כאילו חשבתי כבר רק הוא מצוות פסח, כי גם אין מצוות מצוות אחרות. ואתם אומרים, אבל באמת למה ההבדל? מה זה, דברים לך של רחוב בסיני, למה הוא ככה? תם ומאי, למה יש הבדל אם עשה את זה לעצמו, או עשה את זה לשוק? אמר רבה, כל השוק ימלו לכם מידך, נמלך, השוק הוא עושה זה על תנאי. אמר, אם נדבר לקדושים קדושים, נדבר. היא לא נדבר, אם לא יהיה מי שקרה, הייתי כבר לא, אני אשאר בעצמי ואוכל את זה. כי זה מצג שרה, אני אוכל את זה, לכן, כאילו התכוון גם למצאת מצווה, ואז יכול לעשות את זה לכולם.